טוב, המטופלת שלנו הגיעה לבדיקה שגרתית שבה נמוש גוש. זו באמת הדרך הרצויה של הבחנה של סרטן שד, אם בבדיקה ידנית או בבדיקות הדמיה, אבל יש סימנים שונים להבחנה של סרטן שד, להסתמנות של סרטן שד, כמו גוש בשד או בבית השחי שנמוש על ידי המטופלת עצמה, כמו הפרשה מהפטמה, בעיקר הפרשה דמית, שינויים בפטמה כמו אודם, קסקסת או שינויים בצורה של הפטמה, למשל שקיעה שלה, שינוי בגודל של השד, שד אחד לעומת השני, כאב קבוע ממוקם בשד, או שינויים באור או במרקם של רקמת השד. התייחסויות לסרטן שד, להבחנה של המחלה ולטיפול, אנחנו מכירים עוד מתקופות עתיקות, וכאן למעשה אפשר לראות את העדות הראשונה לסרטן שד, זה פפירוס מפורסם שהוא בערך מ-2500 לפני הספירה, שכתב אותו אימחוטפ שהיה איש אשכולות במצרים העתיקה. בפפירוס הזה מתוארות מספר מחלות, כשביניהן גם האזכור הראשון לסרטן שד, שתואר כאן כגידולים בולטים בשד. גם היוונים והרומאים התייחסו לסרטן שד מספר פעמים, למשל במקדש לכבודו של אל הרפואה אסקולפיוס שנמצא ביוון, מצאו צלמיות, פסלונים קטנים של שד, מה שמעיד שאנשים שחלו במחלות שד באו להתפלל במקדשים האלה להחלמתם. גם היפוקרטס, שהיה הרופא היווני הבולט ביותר, התייחס לסרטן שד. הוא טבע את המושג קרצינום, המושג שאנחנו משתמשים בו עד היום, שמתייחס לגידולים ממאירים, והוא תיאר מקרה של אישה עם קרצינומה של השד, שהתבטאה בהפרשה דמית מהפטמה. היפוקרטס התייחס לחולי, למחלות, כחוסר איזון בין הנוזלים השונים, בין ארבעת נוזלי הגוף השונים, והוא התייחס לסרטן שד כמחלה של כל הגוף, שהסיבה לה היא עודף במרה שחורה. גם גלן, שהיה רופא רומאי שעבד ברומא, המשיך את הדרך של היפוקרטס בכך שהוא התייחס לסרטן שד כאל מחלה סיסטמית, מחלה של כל הגוף. ולכן הטיפול הכירורגי במחלה הזאת התאים רק לגידולים שהם בשלב מוקדם. כשהגידולים בשלב מאוחר יותר, הטיפול הכירורגי לא התאים. גלן הקדים את זמנו גם בכך שהוא טבע את העיקרון, אחד העקרונות בכירורגיה שאנחנו משתמשים בו עד היום, בקריטה של גידול ברקמה בריאה בין הגידול עצמו לאיברים הבריאים. כדי להבין את מהות הניתוחים אנחנו צריכים להבין את המבנה של השד. השד הוא איבר שנמצא קדמית לבית החזה, קדמית לשרירים של בית החזה שנמצאים קדמית לצלעות. השד מורכב מרקמת שומן, מיוצגת בצהוב כאן, ומרקמת שד. רקמת השד היא למעשה הבלוטות שמייצרות את החלב, והצינורות שמובילים את החלב ומתכנסים לפטמה. סביב אזור השד יש קבוצות של בלוטות לימפה במיקומים קבועים, כשהמטרה שלהם לנקז את הנוזלים והפסולת מאזור השד. ויליאם הלסטד היה אחד הכירורגים הכי חשובים, הוא נחשב לאבי הכירורגיה המודרנית, הוא עבד בבית חולים ג'ונס הופקינס בבולטימור, והוא התעסק בתחומים שונים של הכירורגיה, והוא תרם הרבה מאוד גם להתקדמות של הכירורגיה של השד. הגישה שלו הייתה שסרטן שד היא מחלה המשכית, זאת אומרת מתחילה מהשד, מתקדמת אל בלוטות הלימפה ומשם אל כל שאר הגוף. ובהתאם לכך הוא תיאר את הניתוח שמיוחס לו, שנקרא רדיקל מסטקטומי, זאת אומרת כריתה רדיקלית של השד, כשבניתוח הזה מתבצעת כריתה של השד, של שרירי בית החזה ושל בלוטות הלימפה באזור. הניתוח הזה אומנם מביא לשיעור נמוך יחסית של חזרה מקומית של הגידולים באזור הניתוח, אבל הביא גם לשני דברים נוספים, גם לטווח הארוך החלמה בשכיחות נמוכה ותחלואה וסיבוכים גבוהים מהניתוח. ולכן יחד עם התקדמות הטיפולים האונקולוגיים המשלימים במחצית השנייה של המאה הקודמת, התחילו להתפתח גישות של מזעור הניתוחים, של צמצום בהיקף הניתוח, כדי להפחית בתחלואה ובסיבוכים של הניתוח, ומצד שני לא לפגוע ואף לשפר את הסיכויים להחלמה לטווח ארוך, ועל כך תשמעו בהמשך. טוב, אז כמו שראינו, ישנם
סמטים שונים של החלטות טיפול, של קבלת החלטות טיפוליות אצל המטופלת שלנו, ותחומים שונים שאנחנו צריכים לקבל החלטות אצלה. אם בעבר היו מתייחסים לסרטן שד כאל מחלה אחת שיש לה טיפול סטנדרטי אחד, אז היום כמו שקורה ברפואה בכלל ובכירורגיה בפרט, אנחנו יודעים שסרטן שד היא קבוצה של מחלות שלכל גידול בעצמו ולכל מטופלת אנחנו צריכים להתאים את הטיפול המתאים לה מכל מיני בחינות, גם מבחינת הניתוחים שאנחנו יכולים להציע. יש פרוצדורות שבעבר היו מתבצעות בחדר ניתוח והיום עושים אותם תחת הדמיה, כמו שדוקטור רוזנגרטן הסבירה. ישנן תרופות כימותרפיות שונות, תרופות ביולוגיות, את ההקרנה אפשר לתת בדרכים שונות, וגם ההשפעה של התוצאות של בדיקות גנטיות יכולות להשפיע על החלטות טיפוליות בכל חולה לעצמה. אז כמו במחלות אחרות, גם בסרטן שד ישנה מגמה של דיוק בטיפול והתאמת הטיפול על תחומיו השונים למטופלת הספציפית ולגידול הספציפי שלה. החלטנו להתמקד בשני תחומים מבחינת הטיפולים המתקדמים בסרטן שד. אחד הוא הפחתה של מספר הניתוחים החוזרים, כשנתמקד בעיקר בשימוש באולטרסאונד ניתוחי ושימוש במרג'ין פרוב, והתחום השני הוא הפחתת הטיפול הקרינתי במידת האפשר. כמו שדוקטור אולשה הסביר וגם דוקטור גולומב, המטרה בטיפול הכירורגי בסרטן שד הוא להסיר את הגידול עם רקמת תקינה מסביבו, ככה שלא יהיו תאים גידוליים בשולי הקריטה בבדיקה הפתולוגית של התכשיר הניתוחי. ובאופן טבעי התפתחו הרבה דרכים כדי להקסות את זה. אנחנו יודעים שישנם אחוזים ניכרים של המקרים שבהם מטופלת צריכה לעבור עוד ניתוח כדי להרחיב את שולי הקריטה, למרות שאצלנו אנחנו נמצאים בטווח הנמוך מאוד יחסית של הצורך בניתוחים חוזרים כאלה. אז התפתחו כל מיני אמצעים כדי להקטין את הצורך בניתוחים החוזרים, בין השאר שימוש באולטרסאונד תוך ניתוחי, ישנה אפשרות לצלם את הרקמה תוך כדי ניתוח כדי לוודא שהממצא שאמור להיות מוסר אכן מוסר, וזה נעשה תוך כדי הניתוח, שימוש במכשיר המרג'ין פרוב, וישנה מקומות שבהם הפתולוג בודק את התכשיר הניתוחי תוך כדי הניתוח. אנחנו משתמשים לעתים קרובות באולטרסאונד תוך ניתוחי במכשיר נייד שנכנס איתנו לחדר ניתוח, כמו שאפשר לראות בתמונה הזו. השימוש באולטרסאונד התוך ניתוחי מאפשר לנו כמה דברים. הוא מאפשר לנו לוודא את מיקום הגידול בצורה טובה יותר בתוך הרקמה במהלך הניתוח, כדי לתת למנתח ודאות טובה יותר שהוא אכן נמצא באזור הנכון. אנחנו יכולים גם לבדוק את התכשיר הניתוחי אחרי הקריטה על ידי המתמר הנייד שמחובר לאולטרסאונד, כדי א' לוודא שהגידול נמצא בו, וכדי להגדיל את הוודאות שנמצאת רקמת תקינה מסביב לגוש בתכשיר הניתוחי. אנחנו משתמשים גם בסמנים שאנחנו קוראים להם קליפים, שמוחדרים לאזור החולה לגוש או לממצא כלשהו לפני הניתוח תחת הדמיה על ידי הרנטגנולוגים, והקליפ הזה יכול להיות מודגם באולטרסאונד שנמצא איתנו בחדר ניתוח, ככה שהוא נותן לנו גם ודאות טובה יותר שוב שאנחנו מוצאים את האזור הנכון, וגם אפשרות לראות את סביב האזור החולה. גם מכשיר המרג'ין פה הוא מכשיר נייד שמחובר אליו מטמר סטרילי, הוא מוכנס איתנו לחדר ניתוח, והוא מתבסס על העיקרון של גלי רדיו שמוחזרים מהרקמה, כשההחזר הוא שונה בין תאים בריאים של רקמת שד בריאה לבין תאים חולים של גידול. כאן יש תמונות מניתוח שנעשה ביחידה שלנו. הניתוח נעשה כרגיל, הקריטה החלקית, האזור החולה עם רקמה תקינה מסביבו נבדק על ידי הצמדת המטמר לכל הכיוונים של התכשיר, ולפי הקריאות של המכשיר אנחנו רואים, אנחנו מקבלים אינדיקציה אם צריך להרחיב את הקריטה ובאילו כיוונים. ומה שנעשה כאן למעשה הוא ביצוע הניתוח החוזר שהיה מתבצע בפרוצדורה שנייה כבר בפרוצדורה המקורית, וחיסכון למטופלת של עוד ניתוח. כמו שדוקטור רוזנגרטן הסבירה, הקרינה היא למעשה קרינת, הקרנות הן למעשה קרינת רנטגן בכמות גדולה לאזור הגידול ולשד בכולו. יש לו תופעות לוואי מקומיות והוא דורש הגעה יומיומית
לבית החולים במשך מספר שבועות, דבר שהוא לא פשוט לכל המטופלות, ולכן מחפשים דרכים להקל על המטופלות בתנאים מסוימים, ואנחנו רואים שזה אפשרי. ההקרנה התוך ניתוחית מתבססת על העיקרון שאנחנו יודעים שישנם מוקדים מיקרוסקופיים שמסומנים כאן בירוק של תאים גידוליים שנשארים בשד גם אחרי הניתוח, אבל אנחנו רואים שרוב החזרות קורות באזור של הצלקת הניתוחית, באזור הניתוח, ולכן יש היגיון במקרים מסוימים ולמטופלות מסוימות לתת את ההקרנה לאזור שבו היה הגידול, לאזור הקריטה של הגידול, והתפתחו שיטות לתת את ההקרנה הזאת במנה אחת ותוך כדי הניתוח. כאן אנחנו רואים את המכשיר של ההקרנה הניתוחית, שגם הוא נייד ומוכנס לחדר הניתוח. אחרי הקריטה של הגידול, אנחנו נותנים את מנת הקרינה, שמאפשרת את הטיפול החד פעמי, והוכח שבמקרים המתאימים היא לא נחותה מהקרנה לכל השד מבחינת השיעורים של החזרה המקומית. אנחנו מקרבים אותו למיטת הקריטה, הוא מוכנס לשם, מתכננים את ההקרנה והיא ניתנת לחולה, כמו שאתם רואים כאן. לאחר ביצוע ההקרנה, אנחנו סוגרים את הפצע כמו בניתוחים הרגילים. אז אצל המטופלת שלנו, אנחנו נוכל בהחלט להשתמש באולטרסאונד תוך ניתוחי כדי לוודא את מיקום הגושים ולוודא רקמת תקינה מסביבם, או לפחות להגדיל את הוודאות במידת האפשר. גם שימוש במכשיר המרג'ין פרוב מתאים במקרה של המטופלת שלנו. לעומת זאת, היא תצטרך לקבל טיפול קרינתי סטנדרטי ולא טיפול תוך ניתוחי בגלל הגיל שלה ובגלל מספר הגושים.